יותר יפה ממנו. הרב ריקשמן, מה קרה למייסי בשיבוסר בתעמוז? אומרים שיבוסר בתעמוז. תקרא את המשנה, המשנה מביאה את כל הדברים שקרה בתישובוב, וכל הדברים שקרה בשיבוסר בתעמוז. תתחיל. לא, הוא כותב וחמישו בתישובוב. כן, כן, הגמור אומרת הכל, לא יודע. עכשיו, תתחיל. חמישו דבור מירוס אבוסיני בשיבוסר בתעמוז, וחמישו בתישובוב. חמישה דברים בתעמוז, בשיבוסר בתעמוז, חמישה דברים בתישובוב. בוא נראה מה כתוב, שיבוסר קורבן עצים. לא, נשתברו הנוכל, זה מה אתה אומר. סליחה? לא זה בתעמוד, נשתברו הנוכל. נשתברו? נשתברו הנוכל. הנה, כאן. חמישה דבורים, עיר עושה וסינים. אה, נו. נשתברו הנוכל. נשתברו הנוכל, כן. נשתברו הנוכל. א', נשתברו הנוכל. זאת אומרת, מוישי רבינו, אז ירד מהאר סיני, הוא רואה את כולם עוסקים בעיגל, הוא מקבל דיכאון, הוא רואה בני ישראל חוטים, שובר את הכל. א', אחד. בית. שתיים, בוטל התומד. למה? מה פרוש? רשי, לבשגוז רוע מלכוס גזירו מלאה קריבוית. היבונים או מי שהיה שם המלכות, אני לא יודע בדיוק באיזה תקופה זה היה, והמלך אמר, אסור להקים קורבנות. זה נקרא בוטל התומד. זאת אומרת, הרומאים. הרומאים. שרצו לכם, הוא אומר כאן רב לוי, הוא אומר בשם רב לוי, שלא היו להם תלעים בירושלים סמוך לחורבן, מחמת המצור. כן. וקנו בכל יום כבשים הרומאים תמורת זהב מתרומת לדישקו. כן, פעם אחת. עד שיום אחד. אלו. הם העלו במקום טלאים חזיר. דורך, נכון. תמיד. ותעשו את נזדה זו, אבא מו הספרסו על אבא מו הספרסו. תמיד אני רואה מודעות רחוב, נזדה זה. אבא מו הספרסו, כך אומרת. מה זה אבא מו הספרסה? אבא מו הספרסו, אמרת. היה, מה, היה רעידת אדמה? כן. היה בית רעידת אדמה? כן. עד בעקבות זה שהחזירים עלו. שהחזירים עלו על המזבח. הם לא עלו על המזבח. אבל להעביר, הרעיון לבד כבר נסדה זו. נסדה זו, איזה שערוריה. אבא מו הספרסה על אבא מו הספרסה. ביי. זה השני, בית, ג'. כן. ואופקו עיר. החומה של ירושלים על ידי רומאים בחורבן השני, על ידי טיטוס כנראה. אנחנו לא מדברים על נבוכדנצר שהיה ראשון, אנחנו מדברים על השני. זה אמרת לך, כן. וסורף אפויסטימוס וסטוירו. אפויסטימוס, וארץ אפויסטימוס. גוי, מי זה אפויסטימוס? שר יווני, ששרף את התוירה, שכתב עזרה, שהמונח באזורה. אפויסטימוס. כן. והם מצלם באיכול, אותו אחד. רגע, זה חמישי. כן, אבל זה חמישי. אמרת חמש. כן, כן. משתברו על לוחויס, בוטל, אטומית, אוף, קויר, סוף, עכשיו החמישי, והם מצלם באיכול. אז זה מה שקרה בשיבוסר בתעמוז. כן.